אוקיי, אז איך אנחנו בעצם מפיקים את המקסימום מהתוכנית הזאת של חיסכון לכל ילד? זה הנושא שלנו היום. ולפני שאני אפתח בנושא עצמו, אז ככה טיפ-טיפה על עצמי. מי אני? חלק פה מכירים אותי, חלק עדיין לא, אז חשוב לי ככה שכולם יכירו. שי, בן 39, אני נשוי עם 5 ילדים, גר ביישוב תלם בהר חברון. ואני בתחום הזה של כלכלת משפחה כבר 5 שנים. 5 שנים וחודש, האמת היא, איכשהו קפץ לי היום איפשהו. יולי 2019, לפני 5 שנים וחודש, פתחתי את העסק ב-19 ליולי, מי שרוצה ממש להיות מדויק. אז 5 שנים וחצי חודש. שאני בתחום הזה, יצא לי ללוות מאות משפחות בתקופה הזאת. כתבתי פה גם שליחות כלכלית. למה? כי לפני כן עבדתי בקצת, הייתי כימאי, מעבדה של חברת תרופות. אני מגיע גם מעולם המדעים המדויקים, למדתי מדעי הטבע, איש של מספרים, איש של אקסל, איש של אה, מקובע, מרובע, כזה ממש, לטוב ולרע. ובהקשר הזה היה לי עבודה והיה מסודר והכל היה טוב, אבל לא היה לי סיפוק, הרגשתי שחוק, יצאתי מוקדם, חזרתי מאוחר, לא אהבתי את העבודה הזאת, הרגשתי שאני רוצה לגעת בבני אדם. ואז ככה פניתי לכיוון של עולם ההשקעות, עולם הנדל"ן בהתחלה, כי השקעתי בעצמי, בעיקר בנדל"ן. עבדתי 1.5 שנה בחברה שעוסקת בהשקעות נדל"ן, למדתי לקרוא טבעות, לנתח זכויות בנייה, לנתח כדאיות כלכלית, לבנות תוכנית עסקית וכל הדברים האלה. ולאורך כל השנים האלה, מתוך זה כמובן התגלגלתי לכלכלת משפחה, כמו לא אמרתי, אבל הבנתי שכלכלת משפחה זה המקום שבו אני ממש נוגע באנשים, במשפחות שלפעמים קשה להם לגמור את החודש, לפעמים הן מתאמצות, לפעמים יש להם והן גומרות את החודש, אבל הן יודעות שאפשר לעשות יותר ושהן באיזשהו מרוץ, דברים שגם כמובן חוויתי בעצמי. אגב, סלחו לי אם אני מדבר מהר, זה גם בגלל שיש לנו פה הרבה מה להספיק, אבל גם בגלל שאני מתרגש, וכשאני מתרגש אני מדבר מהר. אם זה מהר מדי, תכתבו לי, תגידו לי, ואני יוריד קצב. קיצור, אז הבנתי שהשליחות שלי עם כסף, עם השקעות, ליוויתי מאות משפחות ורווקים, שכירים ועצמאים לכל התקופה הזאת, ונתקלתי במקרים רבים, עשרות מקרים, שאנשים הפסידו כסף רק מחוסר ידע. אוקיי? אחד המקומות האלה זה התוכנית הזאת של חיסכון לכל ילד. זה נושא שכואב לי באופן אישי, כי גם אני הפסדתי בו כסף ועשיתי טעויות. שהיום סוף סוף אני יכול לתקן, טעויות שעשיתי, הפסדתי לילדים שלי עשרות אלפי שקלים. והטריגר בעצם לשידור הזה עכשיו, זה שהתוכנית הזאת עברה שינוי, ליתר דיוק עוד לא ממש עברה את השינוי שעליו אני מדבר, אבל הוחלט על שינוי לתוכנית, והוא הטריגר למפגש הזה, כי השינוי הזה מאפשר לי באופן אישי לתקן את הטעות שעשיתי. אז ככה קצת חפרתי מחדש על התוכנית, והחלטתי להעביר אליה שידור ולהסביר. אז מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות עכשיו, אוקיי? המפגש הזה מחולק לשני חלקים. החלק הראשון, אנחנו נדבר על התוכנית חיסכון לכל ילד, קצת היסטוריה שלה, קצת סטטיסטיקה, כולל ביצועים כמובן, ענייני המיסוי, ונסכם את זה באפשרויות שלנו נכון להיום. כלומר, מה אנחנו עושים תכלס, אחרי שדיברנו והבנו תיאוריה, מה כל אחד יכול לעשות תכלס. בחצי השני אני הולך להציג את הסדנה שאני מוציא, סדנת מטמונים, תוכנית ליווי כלכלית ומעשית, תכלס ליווי אישי, כן, בתוך קבוצה, אבל ליווי אישי, אני ארחיב על זה עוד בהמשך. והתוכנית הזאת נבנתה מתוך באמת כל האתגרים, אלפי אתגרים שפגשתי אצל המאות משפחות האלה שליוויתי, ומתוך זה זיקקתי ומיציתי את הנקודות הכי חשובות לתוכנית שהיא תהיה פרקטית, מעשית, עם כלים, תכלס, לא דיבורים, לא בלבולים, משהו שבאמת יכול לשנות את החיים שלכם באופן מיידי ומעשי, ממש ב-180 מעלות. כמובן, בסיום המפגש הבטחתי לכם, כל מי שרוצה להתייעץ איתי באופן אישי על החיסכון לכל ילד שלו, בסיום המפגש יוכל להשאיר לי את הטלפון, ואני אחזור אליו כמובן, כי מה שנדבר פה זה לכלל, ובסוף לכל אחד כמובן יש דברים שונים, ואפילו יש הבדל בין ילד אחד לילד אחר, לא לכולם מתאים אותו הדבר. יאללה, אז בואו ניכנס לעניינים. תוכנית חיסכון לכל ילד הושקה בשנת 2017, לפני 7.5 שנים, בינואר-פברואר 2017. הוא הושקע על ידי השר החברתי. מי זוכר מי זה היה? מוזמן לכתוב לי ככה בתגובות, מעניין איפה הזיכרון הפוליטי שלנו נמצא. והמטרה של זה הייתה לצמצם את אי השוויון ולעזור לילדים בישראל
להתחיל את החיים הבוגרים שלהם עם בסיס כלכלי. זה בעצם ישב על זה שהיו המון המון משפחות, המון המון ילדים, בעיקר מעשירונים נמוכים, שהגיעו לגילאי ה-18-20 בלי איזשהו בסיס כלכלי, ואותו שר רצה בעצם שיהיה להם את הבסיס. פה המקום להדגיש, הכסף הזה שייך לילדים, הרבה הורים בונים על הכסף הזה מבחינתם בשביל עצמם באיזשהו מקום, נתייחס לזה שוב בהמשך, אבל על פי החוק היבש הכסף שייך לילד. איך זה עובד? מדי חודש הביטוח הלאומי מפקיד, נכון להיום 57 שקל, זה התחיל ב-50, זה עלה בהדרגה ל-57 שקל כל חודש, מגיל 0 של הילד עד גיל 18. אמרתי, התוכנית נפתחה ב-2017, מי שכבר היה, כבר נולד לפני כן, נניח היה בן 10, אז עשו לו, נתנו לו איזשהו סכום התחלתי, ומשם והלאה הפקידו לו. ההורים יכולים להוסיף על זה עוד 50 שקלים, נכון להיום זה 57 שקלים, מתוך קצבת הילדים. למה זה משמעותי? כי זה אומר בעצם שזה לא יוצא להם מהכיס, בסדר? הם פשוט מקבלים קצת פחות, מתרגלים לזה, ובעצם ככה מכפילים את הסכום של הילד שלהם. דמי הניהול משולמים על חשבון הביטוח הלאומי, הכספים האלה, הניהול של הכסף הזה שיושב, תכף נראה איפה, עולה כסף, וזה משולם על ידי ביטוח לאומי עד גיל 18, ובשתי פעימות מקבלים מענקים, 500 ש"ח בגיל 18 ו-500 נוספים בגיל 21 למי שלא משך את הכסף. אני מתאר לעצמי שחלקכם פה כבר מכירים את זה, אבל יש פה כאלה שלא, ולכן חשוב לי ככה ליישר קו ולראות שכולם יודעים. אוקיי, אז איפה יושב הכסף הזה? אנחנו ההורים יכולנו לבחור האם אנחנו רוצים שהוא יושב בבנק או בקופת גמל להשקעה, כאשר התנאים היו בבנק אנחנו מקבלים ריביות פחות או יותר מובטחות, תכף נתייחס לזה, אבל אנחנו לא יכולים להזיז את הכסף, מי שבחר לשים בבנק נשאר שם. בקופות גמל הכסף הולך ומושקע בשוק ההון, אני לא ארחיב איך בדיוק זה בנוי, אבל הוא הולך ומושקע בשוק ההון על ידי החברה המנהלת. אין תשואות מובטחות, תלוי מה יהיה המצב בשוק, תיאורטית זה יכול גם להפסיד, ואפשר לנייד את זה מתי שרוצים מקופה לקופה, וכמובן מהקופה לבנק. מה הייתה ברירת המחדל? הרבה הורים, לפחות בהתחלה, לא בחרו איפה הם רוצים. איך מתייחסים להורים שלא בחרו איפה לשים את הכסף? אז גם פה מי שיודע מוזמן לכתוב לי, אני אקח שלוק מים. אוקיי. אז ברירת המחדל הייתה לשים את הכסף הזה בבנק של ההורים, כלומר אם ההורים מנהלים את החשבון שלהם בבנק הפועלים, אוטומטית הכסף נכנס לבנק הפועלים, בהנחה שזה הורים שכבר יש להם כמה ילדים וזה לא הילד הבכור ולאחרים כבר בחרו מסלול, אז ברירת המחדל הייתה בעצם ללכת לאותו מסלול. איך זה עבד? נניח שההורים בחרו ב-2017 לשים את הכסף קופת גמל בסיכון נמוך, ואז ב-2020 נולד להם עוד ילד, הם קיבלו איזה מכתב מביטוח לאומי, בינינו אף אחד לא פותח את המכתבים האלה, כמעט אף אחד, חוץ מאנשים מוזרים כמוני, מקובעים ומרובעים, אבל רוב האנשים לא פותחים את זה, ושם היה להם את האפשרות לבחור, ובמידה והם לא בחרו, אז ברירת המחדל הלכה איפה שהיה לילדים הקודמים. אם הם זוג צעיר והבן הבכור שלהם נולד ב-2020 והם לא בחרו מסלול והם קיבלו את אותו מכתב ולא פתחו אותו, אז ברירת המחדל הייתה בבנק. בסדר, דיברתי קודם על ילדים שנולדו לפני 2017, אוקיי? הבת שלי למשל הייתה בת 11 בשנת 2017, סליחה, בת 9 ב-2017, היום היא 16, אז היא קיבלה מענק של 568 שקלים, ומשם היא התחילה מאפס. מה שיוצא בעצם זה שיש פערים בינה לבין האחים הקטנים שלה, כי כשהיא תגיע לגיל 18 יהיה לה פחות כסף ממה שיש להם, בגלל שבעצם אצלה כל הסיפור הזה התחיל יותר מאוחר. הנושא הזה מעלה קצת את שאלת הפערים החברתיים, ואגב, אף אחד עדיין לא כתב לי מי היה השר החברתי הזה ב-2017, אז מעניין אותי ככה, אף אחד לא יודע, או שאתם לא על זה ואתם מרוכזים איתי, אני אשמח לראות תשובות. אז מה מסלולי ההשקעה? מה בעצם מציעים לנו הגופים האלה, הבנקים וקופות הגמל? אמרתי, זה יכול להיות או בבנקים או בקופת הגמל, לפי בחירת ההורים. אני אתחיל מקופות הגמל, 3 מסלולים עיקריים, סיכון נמוך, סיכון בינוני וסיכון גבוה, כאשר כמו שאמרתי אנחנו יכולים להחליף מסלולים וקופות כל הזמן, ואין הבטחת תשואות, זה תלוי מסלולים. בהמשך נכנס לפה גם מסלול הלכה, אוקיי? שבעצם מאפשר לבחור מסלולים לפי ההלכה היהודית. מאמר מוסגר, אני לא אעמיק בזה, כל המסלולים יש להם, נקרא לזה הכשר רבנות, מסלול ההלכה הוא בעצם סוג של בד"ץ, יש גם מסלול לפי ההלכה המוסלמית, בעצם שניהם נמצאים בתוך מסלול ההלכה, בפועל בתוצאות שלהם
הם פחות או יותר כמו התשואות של המסלול הבינוני, של הסיכון הבינוני. בבנקים יכולנו בעצם לבחור בין שלושה מסלולים: ריבית קבועה צמודה למדד, פה יש לנו ביטחון בדיוק כמה תהיה הריבית והצמדה למדד, זה המסלול הכי בטוח, ופה אנחנו נדע בדיוק כמה יהיה שווה הכסף שלנו. האפשרות השנייה זה ריבית קבועה לא צמודה למדד, שם אנחנו נדע בדיוק כמה הריבית, אבל שווי הכסף בעצם ירד בגלל הצמדה למדד. והשלישי זה מסלול של ריבית משתנה, בעצם עוקבת אחרי הפריים. התשואות נעות בין 1.5 ל-3.5% נכון ל-2017. למה זה ככה? כי זה תלוי בעצם באיזה מסלול בחרנו, קבועה צמודה או משתנה או קבועה לא צמודה, וזה תלוי בשנה, בכל שנה בעצם הבנקים מעדכנים, כל חודש אולי אפילו הם מעדכנים. לא דומה מי שנכנס לתוכנית ב-2017 למי שנכנס אליה ב-2020 או 2022. גם לא דומה מי שנכנס לתוכנית ב-2017 כתינוק למי שנכנס לתוכנית ב-2017 כילד בן 15. הבנקים עשו את החישובים שלהם ובחרו בעצם איזה ריבית הם מציעים לכל אחד. כמובן יש גם הבדלים בין בנק לבנק. בתכלס זה נע בטווח שבין 1.5 ל-3.5%, ואנחנו יכולים לבחור מסלולים בכל אחד מהמסלולים האלה אם אנחנו רוצים תחנות יציאה פעם ב5 שנים שהן בעצם מאפשרות לנו להחליף מסלול, או שאנחנו בעצם נשארים באותו המסלול לאורך כל השנים, ואז כמובן שזה גם משפיע על חישוב הריבית של הבנקים. אוקיי, לאורך ההיסטוריה, אמרתי, חלו כמה שינויים, אחד מהם זה הגדלה של סכומי ההפקדה החודשיים, השני זה שיפור השקיפות, בסדר? קמו אתרים בעצם שמאפשרים לנו לראות בדיוק את התוצאות, להשוות בין כל החברות, בין כל התשואות, ולהחליט. שינו את ברירת המחדל, קודם דיברתי על זה שהיא בבנק, אז בעקבות התוצאות שראו שקופות הגמל בסיכון גבוה עושות תשואות גבוהות יותר, ברירת המחדל השתנתה, והורים שלא בחרו עבור אף אחד מהילדים שלהם, אז הכסף היום יועבר לסיכון גבוה. וההחלטה החדשה, שכמו שאמרתי, היא זאת שגורמת לי בעצם להעביר את השידור הזה, זה האפשרות לעבור מהבנק לקופות הגמל. שימו לב, זה לא כל כך גורף כמו שזה נשמע, זה יחול רק מתחילת 2025, ההחלטה עברה בחודש שעבר, היישום של זה יקרה ב-2025, וכרגע מדובר רק על ההפקדות החדשות ולא על הצבירה. שוב ניקח דוגמה מהחיים שלי, מהילדים שלי, אם חסכנו עד היום בבנקים סדר גודל של 5,500 שקל, אז הכסף הזה יישאר בבנקים, ימשיך לצבור את אותה תשואה שהבנקים הבטיחו, אבל את ההפקדות החדשות אני אוכל להעביר לקופת גמל. בעתיד מדברים על זה, זה עוד לא ברור, שיהיה אפשר גם להעביר את הצבירה עצמה. כרגע זה לא נכון, והדבר הזה, כמו שאמרתי, הוא מאפשר לי לתקן את הטעות שלי, כי אני ב-2017 רציתי את הכסף מול העיניים, לדעת איפה הוא נמצא, לא ידעתי מה זה קופות גמל, ועשיתי טעות, והיום בעצם מאפשר לי לתקן אותה. אני מזכיר שוב, בסיום המפגש הזה, כל מי שרוצה ישאיר לי פה שם וטלפון, ואני אחזור אליו לתאם שיחת ייעוץ אישית לגבי החסכונות של הילדים שלו, ומה נכון עבורו. אוקיי, קצת סטטיסטיקה. היום, 7 שנים לאחור, הנתונים האלה נכונים לסוף 2023, שזה בדיוק 7 שנים אחורה. הצלחה חד משמעית, מעל 20 מיליארד שקל שמושקעים בתוכנית הזאת לכל הילדים בישראל מגילאי 0 עד גילאי 21. האמת שיש גם כמה מעל, כי לא חייבים למשוך את זה בגיל 21. אנחנו תכף נראה ככה את הפילוח, אבל בהחלט הצלחה חד משמעית, לא רק ברמה של הסכומים, אלא גם ברמה הזאת. בסדר? מתוך 100% של החסכונות, כמעט 80% הלכו לקופות גמל, 20%, קצת יותר מ-20% בבנקים, ו-96% פעילים, 97% כמעט, וקצת יותר מ3% שלא פעילים. ה3% לא פעילים האלה זה בדיוק מה שאמרתי, זה חבר'ה שהם מעל גיל 21, וכבר אין להם הפקדות, סליחה, מעל גיל 18, אני אתקן, אוקיי? הם יכולים למשוך את הכסף בגיל 18, אבל הם משאירים אותו. גם זה בעצם מעיד על האמונה שלהם, על הביטחון שלהם בתוכנית הזאת. זה אחוז קטן, כי כמובן שהרוב הם מתחת לגיל 18, ורק מיעוט מעל, וזה שהמיעוט הזה נשאר שם, לא כולו, אבל ברובו, זה בהחלט מעיד. שנייה רגע, אני סוגר פה את החלון. סליחה, רעש מבחוץ. בהחלט מעיד בעצם על האמון שהציבור נותן בתוכנית הזאת. עוד ככה נתונים שמראים גם כן על האמון. דיברנו על האפשרות לבחור מסלול, 62%, מעל 60% מההורים בחרו מסלול השקעה לילדים שלהם באופן אקטיבי, זה אומר שהם נכנסו לאתר של ביטוח לאומי, או
או הגיבו למכתב שהם קיבלו, ובחרו מסלול. 57% שהגדילו את ההפקדות, גם פה בעצם זה מראה על אמון, סמכו על התוכנית הזאת והגדילו את ההפקדות בעצם לטובת העתיד של הילדים שלהם. אני מזכיר שוב שהגדלת ההפקדות הזאת לא באה על חשבונם באופן ישיר, כלומר הם לא צריכים להוציא כסף מהכיס, אלא מקבלים פחות בקצבת הילדים. באיזשהו אופן לא ברור למה, באופן פסיכולוגי כזה, יש לנו נטייה ויותר קל לנו פשוט לא לקבל את הכסף מאשר לקבל אותו ולהפקיד אותו חזרה. אבל מה שאנחנו רואים פה בסוף זה מעורבות מאוד מאוד גבוהה של ההורים, בהחלט לבוא ולעשות פעולה אקטיבית מעל חצי מהאוכלוסייה, זה בהחלט מרשים. ולפני שנעבור לתוצאות, אז דיסקליימר חשוב וחובה להגיד אותו. כל מה שאנחנו רואים פה זה נתונים כלליים, זה דוגמאות שקרו, זה מבוסס על נתוני עבר, זה לא ייעוץ השקעות, לא תחליף לייעוץ השקעות, שמתחשב בנתונים ובצרכים המיוחדים של כל אדם. ואני אגיד גם עכשיו שגם שיחת הטלפון והייעוץ האישי שנעשה, לא בגדר ייעוץ השקעות, אלא כיוונים וזוויות שמותאמים בעצם למקרה שלכם, עדיין לא תחליף לייעוץ השקעות. מי שרוצה מוזמן להיעזר בי להכוונה ליועץ השקעות, גם את זה אני אוכל לתת, אבל אני עצמי לא יועץ השקעות. אוקיי, אז כל השינויים האלה שדיברנו וראינו שחלו בתוכנית, לא הגיעו מתוך ואקום. אוקיי, לאורך השנים נעשו, 7 שנים כבר של התוכנית, נעשו לא מעט מחקרים אמפיריים שבחנו את התוצאות תכלס, והרבה מהם מתחו ביקורת על התוכנית. אני מזכיר, זו תוכנית שמטרתה הייתה לצמצם את הפערים החברתיים, מובלה על ידי השר לשוויון חברתי, והרבה מהמחקרים האלה מתחו ביקורת על התוכנית. למשל, הקטע של ברירת המחדל בבנקים, הבינו וראו שדווקא העשירונים הנמוכים, אוקיי, הם אלה שלא בוחרים מסלול, ואז הם נתקעים בבנקים, לכן שינו את ברירת המחדל לקופות הגמל, שהראו בפועל תוצאות טובות יותר. השינוי הנוכחי עכשיו, גם הוא מוסיף על השלב הזה, מאפשר גם למי שבחר בבנק, ועשה את הטעות הזאת בעבר, לשנות את רוע הגזירה. אמרתי לא בצורה מלאה, אבל גם זה משהו. והיה חשוב לי להביא לכם פה נתונים, שהמקור שלהם זה באיגוד בתי ההשקעות, שעשה בסוף 2023 בדיקה. אוקיי? אז שימו לב, אלה נתוני עבר, וזה לא מוכיח ולא מעיד שום דבר על העתיד, אבל אנחנו רואים שקופות הגמל בסיכון הנמוך עשו תשואה של בערך 2.1%, הבנקים התשואות שלהם נעו קצת מעל 3% בממוצע, 3.2 אולי, ומשהו בין הסיכון המועט לסיכון הבינוני. סיכון המוגבר עשה פה תשואה של 6.7%. זה מתכלל כמובן תשואה ממוצעת על פני כל השנים, ואת כל הקופות. יש קופות שעשו יותר ויש קופות שעשו פחות, יש שנים יותר ויש שנים פחות, זה מתכלל בעצם את כולם. ופה מצד שמאל שמתי דוגמה, אמנם דוגמה קיצונית, אבל אני רוצה שתבינו עד לאן זה יכול להגיע, אוקיי? דוגמה ששלחה לי מישהי, בסדר? שימו לב, הפקדה חודשית של 114 שקל, בתשואה של 16.5%, וזה התשואה שהילדים שלה קיבלו בפועל בחמשת השנים האחרונות על הקופת גמל שלהם, בהנחה שזה ממשיך ככה למשך 17 שנה. אלה הסכומים שהם הולכים לצבור, 178,000 שקל, אחרי ניכוי מס נשאר להם 140,000 שקל. תחשבו איך זה משנה חיים, כן? מה זה יכול לעשות לילד שלכם אם הוא צובר סכומים כאלה. ובואו נשאיר את זה רגע בצד, תשאירו את ה-40,000 שקל האלה בצד. תכף נראה מספרים שמבוססים על ה-6.7%, מגיע לסכומים של 60 ואפילו יכול להגיע למעל 60,000 שקל לטובת הילדים שלכם. תחשבו מה זה יכול לעשות לילד שלכם, הסכומים האלה, אם אתם בעצם בוחרים עבורו. אוקיי, אז הנה, 114 שקלים בחודש, ב-6.7% תשואה שנתית, זה התשואה הממוצעת של כל המסלולים בסיכון המוגבר. יש כאלה שעשו יותר, ראינו 16.7, יש כמובן גם כאלה שעשו פחות, למשך 21 שנות חיסכון, שזה כמובן בנוי על בסיס זה שאנחנו חוסכים ומפקידים 114 שקל למשך 18 שנה, מקבלים שם עוד 500 שקל, זה הפעימה הראשונה של הבונוס שדיברנו עליו, ממשיכים להשאיר את הכסף רק לצבור רווחים, אבל בלי הפקדות עד גיל 21, ואז מקבלים את הפעימה השנייה, אנחנו מקבלים, הילד שלנו יצבור שם 59,000 שקל, תכלס, יותר מתואר שלם, יכול לממן לו תואר ראשון, אולי אפילו חצי מהתואר השני, כן, תואר ראשון עולה משהו כמו 10,000 שקל לשנה, אם אני לא טועה, 3 שנות תואר ראשון 30,000 שקל, תואר שני עולה 15,000 שנה, יש פה תואר ראשון ושני, רק מהחיסכון לכל ילד, בלי להשתמש אפילו בפיקדון שמקבלים כמענק מהצבא. תראו איזה עוצמה יש לדבר הזה, איך הוא יכול להשפיע
על הילד שלכם. מהצד השני, מהקצה השני, הורים שבוחרים שלא להגדיל הפקדות, ובעצם רק ביטוח לאומי מפקיד לילד שלהם במסלול של 2.2.5%, פחות או יותר הריביות של הקבועה צמודה, למשך 18 שנים, פה אין לו 15,000 שקל, אפילו את התואר הראשון הוא לא יסיים בזה, חצי מהתואר הראשון לכל היותר. תחליף אלטרנטיבי זה ללכת ולעשות עם זה רישיון נהיגה, גם כן אפשרות, אבל אני רוצה שתראו את הפער, כן? פער של כמעט פי 4. הנה זה ככה, אני אוהב הצגות גרפיות, אז הנה זה ככה הבדלים של פי 4 בין הקצה הנמוך, אוקיי? הנקודות האפורות האלה שמגיעות ל-15,000 שקל בגיל 18, קצת מעליו מי שחוסך בסיכון נמוך, סליחה, בבנקים, אבל עד גיל 21 ומגדיל הפקדות מגיע ל-33,000 שקל, ובקצה העליון 60,000 שקל. זה בעצם הפער בין לעשות רישיון נהיגה לבין לממן לילד שלכם את התואר הראשון והשני, ואולי אפילו להישאר עם עודף. שוב, תחשבו איזה השפעה מטורפת יש לדבר הזה, לכוח העצום הזה, על החיים של הילדים שלכם, לאן זה יביא אותם אם אתם תבחרו במסלול כזה, או אם אתם תבחרו במסלול אחר. כמובן יש פה מיסוי, אני יודע, אני ככה מתאפק לא להתייחס אליו כי אנחנו ניגע בו בהמשך, אז מי ששואל את עצמו או שואל אותי ושואלים אותי פה בתגובות, אז כן, יש מיסוי על הדבר הזה ותכף אנחנו ניגע בו. הנה אני רואה שזה כבר פה, אז אני אקח לי עוד שלוק מים רגע. אוקיי, אז עקרונית, יש לנו מס רווחי הון, 25% ריאלי בקופות הגמל. ריאלי זה אומר בעצם שמוריד את האינפלציה, הוא מתחשב בעצם באינפלציה ובעצם תמיד הוא יהיה קצת פחות מ-25%, או מס נומינלי של 15% בבנקים, שזה בעצם לא מתחשב באינפלציה בשנים כמו עכשיו שאנחנו עם אינפלציה גבוהה. יש מצב, זה משהו שצריך כמובן לחשב אותו, אבל יש מצב שה-15% נומינלי יוצא יותר יקר מה-25% הריאלי. אני אתייחס פה לריאלי בעיקר כי יותר קל לחשב אותו, וגם כי זה יותר מפשט, וגם כי זה בדרך כלל יצא פחות או יותר דומה, בטח בתקופות של היום. אוקיי, אז עם הדוגמאות שחישבנו קודם, שבסיכון גבוה והפקדות מקסימליות, הצבירה צפויה להיות 59,216, קרוב ל-60,000 שקל, אז ההפקדות שם יעמדו על 25,600, והרווח 33,600, שימו לב, זה יותר מההפקדות יש פה רווח, ועל הרווח הזה יש לנו מס של 25%, קצת מעל 8,000 שקל. אז כל זה עקרונית, אבל, ויש פה אבל מאוד מאוד גדול, ובשביל האבל הזה אנחנו נצטרך לפתוח סוגריים, ולדבר קצת על מס הכנסה, עולם אחר, ממס רווחי הון למס הכנסה, תחום אחר, אבל יש פה איזשהו קשר. אז בואו ניגע רגע במס הכנסה, ובנקודות זיכוי שיש לנו על מס הכנסה. אוקיי? עקרונית, מס הכנסה מחושב שנתית, עד 84,000 שקל בשנה צריך לשלם 10% מס, זה יוצא על עד 7,000 שקל בחודש. בעצם מי שמרוויח את המדרגה הזאת, 84,000 שקל בשנה, צריך לשלם 8,400 שקל מס הכנסה. מעל המדרגה הזאת צריך לשלם 14%. בואו ניקח למשל מישהו שמרוויח 100,000 שקל, אתם יודעים מה? 120,000 שקל, בשביל הפשטות, 10,000 שקל בחודש, על ה-7,000 הראשונים הוא ישלם 10%, ועל ה-3,000 הנוספים הוא ישלם 14%, בעצם זה בנוי בצורה דיפרנציאלית. אוקיי, זה ככה מדרגות המס, בכל מקרה כדאי להכיר אותם, בעיקר מי שבמדרגות גבוהות. היה לי עכשיו לאחרונה איזשהו חבר שהתייעץ איתי, על זה שהוא רוצה לקחת עוד עבודה, כדי להגדיל בעצם את החסכונות שלו לטובת בנייה של בית. בסדר? אז אמרתי לו, תקשיב, בוא תסתכל רגע על התשואה הזאת, אתה הולך ולוקח עוד עבודה, אבל זה יעביר אותך ממדרגה אחת למדרגה שנייה, כלומר, על כל מה שתרוויח מהעבודה החדשה, אתה תשלם 35% מס הכנסה, אוקיי? וזה רק למס הכנסה. מה עם ביטוח לאומי? מה עם ביטוח בריאות? עוד בעצם דברים שיעלו לך כסף, תחשוב טוב, האם זה באמת שווה לך את הדבר הזה. אז אני לא בא להוריד פה, אבל כן חשוב להכיר. אוקיי? על המס הכנסה הזה, שזה הבסיס, יש לנו נקודות זיכוי. בסדר? כל תושב ישראל זכאי ל2.25 נקודות זיכוי, כל אישה זכאית לחצי נקודה נוספת, קטין לעוד נקודה, חיילים ובנות שירות משוחררים לעוד 1 עד 2 נקודות, תלוי בעצם בכמה שנות שירות הם עשו. וכל נקודה כזאת שווה 2,900 בשנה. איך זה עובד? בואו ניקח שוב את הדוגמה הראשונה. אם יש לנו מישהו שחייב, מרוויח 8,400, הוא חייב
סליחה, הוא מרוויח 84,000, הוא חייב 8,400 ש"ח במס, אבל יש לו נקודת זיכוי אחת, אז עושים 8,400 פחות 2,900, יש לו שתי נקודות זיכוי, עושים פחות 5,800, וזה בעצם המס שהוא ישלם. בפועל יוצא שאנשים שנמצאים במדרגה הזאת לא משלמים בכלל מס הכנסה כמעט תמיד, כי יש להם את נקודות הזיכוי. בסדר? הנה ככה תמצתתי את הנקודות לחבר'ה צעירים, בסדר? 2.5 נקודות, 2.25 נקודות לכל תושב ישראל, עוד חצי נקודה לאישה ועוד 2 נקודות או נקודה אחת לחיילים ובנות שירות לאומי, כששווי כל נקודה הוא 2,900. איך זה מתקשר, איך זה מתחבר? תחזיקו רגע ראש, אתם איתי אני מקווה כולם, קצת כבד, אבל פה בעצם נמצא המון המון כסף. שימו לב, חייל או בת שירות, חבר'ה צעירים, בני 21, 22, בדיוק בסוף החיסכון לכל ילד שלהם, נמצאים בדרך כלל בסטטוס הזה, או שהם חיילים משוחררים, או שהם בנות שירות משוחררות, ויש להם כחיילים משכורת פטורה ממס, גם לבנות שירות, אם הם עדיין בשירות הסדיר שלהם, שירות החובה מה שנקרא, אז הם פטורים ממס על המשכורת, ויש להם נקודות זיכוי לא מנוצלות, 2.25 לגבר, שווי של 6,500 שקל, או לאישה 2.75, שזה 7,986, ועוד לא התייחסתי פה לנקודות הנוספות שלהם כחיילים. למה? כי הנקודות האלה מגיעות רק אחרי השחרור. אם הם חיילים בפועל, אז הם לא זכאים לנקודות האלה, אלא רק לבסיס. אוקיי? אם הם משוחררים והם עובדים, בדרך כלל זה יהיה חבר'ה שעובדים בתחנות דלק, במלצרות, תוך כדי לימודים, דברים כאלה, לא מגיעים למשכורות גבוהות, מרוויחים 7,000 שקל בחודש, אחוז המס שלהם הוא יהיה 10%, 8,400 בשנה, לפי הטבלה הזאתי. ומצד שני, יש להם פה עוד נקודות זיכוי שלא מנוצלות, כ-4,000 שקל נוספות סליחה, 12,346 לגבר, מתוכם לא מנוצלות, 8,400 מנוצלות, נשארות עוד 4,000, ואצל אישה נשארות עוד 5,400. את נקודות הזיכוי האלה, פה נמצא בעצם השוס הגדול, אוקיי? תופים ומחולות, רגע אחד, אוקיי? אפשר להכיל את נקודות הזיכוי הלא מנוצלות האלה על החוב במס רווחי הון. אוקיי, נקודות זיכוי ממס הכנסה, אנחנו יכולים להעביר למס רווחי ההון בעצם, ולהכיל אותם על רווחי ההון. אוקיי, בן 21, שחסכו עבורו, הנה דוגמה ככה שנבין, בן 21, שחסכו עבורו בסיכון גבוה, אוקיי, וסך הכל הצבירה שלו, כמו שראינו, מגיע ל-59,000 שקל, צריך לשלם מס, יש לי פה טעות במספר אני רואה, זה כמה היה שם, אני לא זוכר, קצת פחות מזה, אוקיי, מצד שני יש לו נקודות זיכוי שלא מנוצלות, בסדר? אם הוא עדיין חייל בסדיר, אז אני חוזר רגע לשקופית הקודמת שתראו, יש לו 6,534, אם הוא כבר אחרי השחרור והוא מרוויח 7,000 שקל, אז יש לו קצת פחות, עדיין יש לו בעצם נקודות זיכוי שלא מנוצלות, והוא יכול להכיל אותם על הכסף הזה. כלומר, הוא יכול למשוך 3/4 מהכסף, או חצי מהכסף, תלוי בדיוק כמה נקודות זיכוי יש לו, אוקיי? בפטור ממס. מה עם השאר? הוא לא חייב למשוך את כל הכסף בבת אחת. אמרנו שאפשר להשאיר את הכסף גם אחרי גיל 21, הוא יכול להשאיר את הכסף הזה גם אחרי גיל 21, למשוך אותו בגיל 22, 23 וגם בגיל 60 אם הוא רוצה, ולהכיל גם שם את נקודות הזיכוי. כל עוד כמובן יש לו נקודות זיכוי, בעצם מה שבדרך כלל יהיה זה שבשנים הראשונות, גיל 21, 22, 23, עוד לפני שנכנסים ממש לעבודה בהיקף מלא, יהיו שם נקודות זיכוי שאפשר לנצל אותן. אוקיי? איך זה עובד בפועל? בפועל אנחנו מושכים את הכסף עם תשלום מס, כלומר אנחנו פונים לחברה שבה נמצא הכסף, אנחנו אומרים אנחנו רוצים למשוך את הכסף, הם שולחים אותם לרשות המיסים, לקבל אישור מרשות המיסים, כמה מס צריך להעביר לרשות המיסים וכמה בעצם אנחנו מקבלים, נקבל את הכסף הזה אחרי ניכוי המס, זה מה שנקרא ניכוי מס במקור, ואז אנחנו מעלים טופס ייעודי מיוחד לדבר הזה שנקרא טופס לקבלת החזר מס, טופס בקשה להחזר מס, מגישים אותו לרשות המיסים ומקבלים חזרה את הכסף. לפני שאני ממשיך קדימה, אוקיי? מה אתם אומרים? כדאי לעשות את זה או לא כדאי? הרי תכלס אפשר להשאיר את הכסף, כמו שאמרנו, ליותר שנים. אוקיי, אז אני רואה כאלה שכותבים לי שלא כדאי, עדיף להשאיר את הכסף שימשיך להרוויח.
יש פה מי שחושב אחרת? אתם יכולים לכתוב ב-Q&A, כן, למי שזה לא היה ברור, או בצ'אט. מה אומרים, כדאי או לא כדאי? אוקיי, אני רואה פה עוד כאלה שאומרים כדאי. כמובן שתלוי אם צריך אותו, אוקיי, זה גם נכון, נקודה חשובה, שאחת השאלות הראשונות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, ואני אתייחס לזה בהמשך, זה האם אנחנו רוצים, מה המטרה של הכסף, כן? למה אנחנו שומרים את הכסף הזה? אה, יש פה גם תשובה שאומרת כדאי, היו פה תשובות שלא כדאי, בסדר, יש פה בעצם מכל הכיוונים. אני רק אמחק לי פה ככה את השאלות שלא יפריעו לי, את התשובות שלא יפריעו לי אחר כך. אה, אוקיי. אז התשובה היא שזה כדאי, בסדר? גם מי שצריך את הכסף כמובן שימשוך אותו כי הוא צריך, אבל גם מי שלא צריך את הכסף, אז התשובה היא שזה כדאי, בסדר? למה? שימו לב רגע, תכף ניתן גם דוגמה קלה להבנה עם מספרים. במידה ולא מושכים את הכסף, אז המס הזה נדחה ולא מתבטל, אוקיי? יש לנו את ההפקדות שהן פטורות ממס, ויש לנו את הרווחים שיהיו חייבים במס, גם אם זה יהיה בגיל 50, אוקיי? בסוגריים, בגיל 60, אם אנחנו נעביר את זה לתוך הפנסיה, אז זה יהיה פטור ממס, אבל בתכלס, ברוב המקרים ימשכו את זה לפני גיל 60, ולכן בעצם הכסף הזה יהיה חייב במס, והמס הזה נדחה לעתיד ולא מתבטל. אבל אם אנחנו מושכים אותו בפטור ממס, ומפקידים בחזרה, עכשיו הכסף הזה כבר פטור ממס. למה? הוא מוגדר חלק מההפקדה, אוקיי? חלק מהכסף ששמנו ולא חלק מהרווחים, ואז בעצם הוא יהיה פטור ממס. אז גם מי שלא רוצה את הכסף, כדאי לו בעצם מאוד למשוך את הכסף ולהפקיד אותו בחזרה, כדי להרוויח בעצם את הפטור הזה ממס. ופה אני אסייג רגע סייג חשוב, כתבתי לי אותו בהמשך, אבל אני מפחד לפספס, אז אני אגיד אותו עכשיו כי אני נזכר בו. כל זה נכון למי שלא אזרח אמריקאי. אוקיי, אזרחים אמריקאים, קופת גמל להשקעה זה מוצר שהרשויות בארצות הברית לא אוהבות, אזרחים אמריקאים מחויבים בדיווח ותשלום מס ל-IRS, רשות המיסים האמריקאית, גוף שלא כדאי להתעסק איתו, ולכן כל אזרח אמריקאי, כמובן מי שהילד שלו אזרח אמריקאי, אותו אחד עם החיסכון לכל ילד אזרח אמריקאי, שיתייעץ בעצם עם רואה חשבון אמריקאי כדי להבין ולהחליט מה הדבר הנכון עבורו, בסדר? כי יש לזה השלכות מס בארצות הברית. אוקיי? הנה דוגמה קלה יותר להבנה, בסדר? יוסי בן 21 ויש לו בחיסכון לכל ילד שלו 40,000 שקל, 30,000 מתוכם זה הפקדות והשאר 10,000 שקל רווחים. על הרווחים האלה שהם 10,000 שקל הוא חייב ב-25% מס, כלומר 2,500 שקל, וזה אומר שנשאר לו ביד, אם הוא מושך את זה, 37.5. אוקיי? גם אם הוא ימשיך לרוץ עם זה קדימה, ויום אחד זה יהיה שווה 50,000 שקל, עדיין יבואו ויגידו, רגע, 30,000 זה ההפקדות, 20,000 זה הרווחים, על כל ה-20,000 אתה חייב במס, בסדר? זה יהיה 5,000 שקל. אבל אם הוא יעשה את המהלך הזה וינצל את נקודות הזיכוי, הוא בעצם ימשוך את כל ה-40, יגידו לו, רגע, תן לנו 2,500, הוא יגיד להם בחזרה, לא, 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 זה שלי, אני מנצל את נקודות הזיכוי, ואז הוא יפקיד בחזרה. הפעם, כל ה-40,000 האלה פטורים ממס, ואם עכשיו זה יישאר עד גיל 50, ויהיה לו שם 50,000 שקל, והוא יבוא למשוך, יגידו לו, אתה חייב במס, ויגיד להם, נכון, אבל לא על 20,000, אלא רק על 10,000. בסדר? ולכן הוא ישלם מס של 2,500 במקום 5,000, חיסכון של 2,500 שקל, שאתם יכולים בעצם לגרוף לכיס של הילד שלכם, ככה בצורה פשוטה. מקווה שזה היה ברור, אם זה לא ברור, תשאלו אותי, תכתבו לי פה, אני רואה כבר כותבים לי. האם אפשר להפקיד יותר מהסכומים של ביטוח לאומי לחיסכון לכל ילד? אז אמרתי, אפשר להפקיד, להוסיף 57 שקלים נוספים, להכפיל את הסכום, אי אפשר מעבר לזה. מי שרוצה, בהחלט כדאי ואפשר לפתוח קופת גמל נוספת, בסדר? לטובת הילדים שלכם. ההבדל יהיה שאתם תשלמו את דמי הניהול, יהיה לכם אפשרויות ומסלולים קצת אחרים, אבל לא הבדלים דרמטיים. בסדר? אז זה בהחלט שאלה מצוינת ומעניינת, ואני אתייחס אליה כשאני אדבר גם על הסדנה, על הצורך הזה בלחסוך בנוסף ולהפקיד עוד. אז בואו נסכם את החלק הזה. מה תכלס? קודם כל ניהול סיכונים, בסדר? ככל שאנחנו מתקרבים למועד המשיכה, אנחנו מקטינים סיכון. אני מדמה את זה תמיד לנהיגה בכביש. כשאנחנו במרחק גדול מהיעד, אנחנו עולים לכביש מהיר, נוסעים מהר, יש לנו כביש ישר, רחב, קדימה עם שדה ראייה טוב.
כשאנחנו מתקרבים ליעד שלנו, אנחנו מתקרבים לפנייה, אנחנו רוצים לצאת, אנחנו מורידים מהירות, אנחנו מורידים סיכון, אנחנו הולכים להיות יותר סולידיים, יותר בטוחים. אז קופת גמל בסיכון גבוה היא נכונה לטווח ארוך. אם אנחנו מדברים על ילדים גדולים יותר, טווחים קצרים יותר, אז אנחנו רוצים סיכון יותר נמוך. דבר שני, מה האופי שלנו, בסדר? אז סיכון גבוה, אמרתי, זה טוב לטווח ארוך. שוב, כמו בכביש, כן? הנסיעה בכביש מהיר היא סיכון גבוה, אבל היא טובה לטווח ארוך. זה גם תלוי באופי שלנו. יש אנשים שמפחדים לנסוע מהר, יש אנשים שמפחדים מהסיכון הגבוה הזה. במנטלי שלהם הם לא מסוגלים להתמודד עם הפחדים האלה. אז תשאלו את עצמכם כל אחד מה מתאים לו, אוקיי? הכלל השני הוא לחסוך עד גיל 21 ולא עד גיל 18, בסדר? לא להוציא את הכסף בגיל 18, אנחנו יכולים להרוויח עוד 500 שקל אחרי גיל 21, להגדיל הפקדות כמה שיותר, בסדר? על חשבון קצבת הילדים לטובת הילד שלכם, ואותו טיפ שאמרתי, למשוך את הכסף סביב גיל 21, עדיף כמובן אחרי, אוקיי? כדי להרוויח את העוד 500 שקל, אלא אם כן הילד כבר עובד ומרוויח ואז אין לו נקודות זיכוי פנויות, אבל למשוך את הכסף ולהפקיד מחדש. ולגבי השאלה פה, אז לא אחרי גיל 18, אלא אחרי גיל 21, זה כמובן עדיף. מי שכמוני ולצערי ולצערו שם את הכסף בבנקים ולא בקופות הגמל, אז הוא יצטרך לחכות עד תחילת 2025, ואז מן הסתם לקראת זה יפרסמו את ההוראות, איך אפשר בפועל להעביר את ההפקדות לקופות הגמל. ברגע שיהיה אפשר להעביר גם את הצבירה עצמה, מקווה שזה יקרה, אז כמובן שאני אעדכן ואני אסביר ואלמד איך עושים את זה. ונקודה סופר סופר חשובה, אוקיי? כשמושכים את הכסף ומפקידים אותו חזרה, ההחזר מס לא נעשה אוטומטית, כן? גביית המס היא אוטומטית, ברגע שאני אבוא למשוך את הכסף, יגבו ממני את המס אוטומטית. כדי לקבל אותו בחזרה, אני אצטרך לעשות פעולה, אני אצטרך ללכת ולמלא טפסים ולפעול כדי לקבל את הכסף חזרה. מי שרוצה להיעזר בי לסיפור הזה, אז כמובן מוזמן. ואמריקאים, התייחסתי לזה, אז אני מזכיר את זה שוב. אזרח אמריקאי, הכוונה מי שהילד שלו אזרח אמריקאי, יכול להיות שעדיף לו להישאר בבנקים ולא לעבור לקופות הגמל. ה-IRS לא אוהב את קופות הגמל, הוא ממסה אותה מאוד מאוד גבוה, או לחילופין למשוך בגיל 21 ולא להפקיד בחזרה. שוב, מהסיפור של המיסוי, יכול להיות שעדיף לו מסלולי השקעה אחרים. בתכלס, להתייעץ פה עם רואה חשבון אמריקאי, וגם פה מי שרוצה הכוונה ועזרה שלי לחבר אותו לרואה חשבון אמריקאי, אז הוא מוזמן. מה עושים עם הכסף הזה? אוקיי? אז עקרונית, אמרתי קודם ואני חוזר על זה שוב, הכסף הזה שייך לילדים, הוא לא שייך לכם. בגיל 18 הם יכולים להוציא אותו עם אישור שלכם, בגיל 21 הילד יכול להוציא את הכסף גם בלי רשות שלכם, הוא יכול לעשות איתו מה שהוא רוצה, כולל לקנות אופנוע על אפכם ועל חמתכם. הכסף הזה שייך לו לחלוטין. מעשית, הרבה מאוד הורים מייעדים אותו לטובת לימודים, חתונה, דברים כאלה, ובסוף זה שיח בין ההורים לילד. גם הוא מתעקש על לקנות אופנוע, אתם יכולים להגיד לו, תקשיב חביבי, אנחנו בעצם תכננו להיעזר בכסף הזה לטובת הלימודים שלך, אתה רוצה לקנות אופנוע, סבבה, אתה תצטרך לממן את הלימודים לבד, לא מהכסף הזה, כי זה הכסף שאנחנו ייעדנו. זה כמובן שזה שיח בין ההורים, וכל השאלות האלה, גם שאלות של מה עושים עם ילדים שלכל אחד יש סכום אחר. אמרתי קודם, הבת שלי הייתה בת 9 כשנפתחה התוכנית, יש לה פחות כסף מלאחותה שנולדה אחרי 2017, והפקידו לה מגיל 0. אז האם לכל אחד אני אומר, זה הכסף שלך, מה שנצבר, מה שקיבלת, קיבלת, וזהו, ואז יש לי פה פער בין הילדים, או שאני אומר להם, אני עוזר לכל אחד ב-X שקלים, חלק מתוך זה יהיה החיסכון לכל ילד, ומעל זה אני אוסיף עד שנגיע לאותו X. מה בכלל ה-X הזה, כמה שקלים אני רוצה לעזור לכל אחד מהם. כל הדילמות האלה זה דילמות שקשורות בעצם בתכנון כלכלי קדימה, ואני ממש ממש מציע לכל אחד מכם לשאול את עצמו, לכל זוג, לכל משפחה, לשאול את עצמם את השאלות האלה לגבי הילדים שלהם. ואני אוסיף פה גם עוד כמה שאלות, כן? כמה כסף אני רוצה לתת לכל ילד אולי מעבר ללימודים, מתי אני רוצה להחליף את הרכב, אוקיי? מאיפה אני רוצה לממן את זה, מתי אני רוצה לשפץ את הבית, או לצבוע אותו, או להחליף ריהוט. בסדר, כל אחת ואחת מהשאלות האלה, זה בעצם חלומות ומטרות שאנחנו צריכים להציב אותם. לכולנו יש חלומות, אני בטוח על זה, כל מי שפה חולם על דברים בשביל עצמו, בשביל הילדים שלו, לכולנו יש חלומות, וכולנו יכולים להגשים אותם. תסתכלו מסביב, אתם תראו אנשים שמגשימים את החלומות שלהם, אולי לא הרבה, אבל אפשר, אנחנו יכולים. מה שצריך
זה להציב את החלומות האלה כמטרות, להכיר את הכלים הפיננסיים שנמצאים בעצם בעולם ומאפשרים לנו להגשים אותם, ולבנות בעזרת הכלים האלה תוכנית עבודה להגשמה של החלומות שלנו ולהשיג את המטרות. זה הדברים בעצם שאנחנו עושים בסדנה, סדנת מטמונים. זאת סדנה שנולדה מצורך אישי שלי, נולדה מתוך זה שאני בעצמי, כשעבדתי שם בקצת, מצאתי את עצמי במרוץ עכברים, כן? רץ לעבודה, יוצא מוקדם, רץ לעבודה, מתפלל שם זריז ליד העבודה, חוזר מאוחר הביתה עייף, וקם למחרת שוב, הכל באיזשהו מרוץ כזה לגמור את החודש. חלומות ככה נשכחו, נשארו בצד, אבל למזלי, בעקבות איזושהי השקעה מוצלחת שעשיתי, הבנתי שעבודה זה טוב כדי לפרנס משפחה, זה חשוב, זה טוב מאוד, מזה אפשר לחיות, לפרנס משפחה, אבל מי שרוצה גם רווחה, מי שרוצה להגשים חלומות, מי שרוצה גם יותר מזה, מרק מרוץ ולגמור את החודש, צריך גם לדעת להשקיע ולהתנהל כלכלית נכון, ולמדתי ויישמתי והטמעתי בתוך הסדנה הזאת דברים שלמדתי על בשרי. סיפרתי לכם פה את הטעות שעשיתי עם החיסכון לכל ילד, למדתי מזה, לבת הקטנה שלי כבר שמתי בקופת גמל בסיכון גבוה, לעומת הגדולים שהם בבנקים. אז כל הדברים האלה שאף אחד לא לימד אותנו, ולמדתי על בשרי, ולמדתי מלקוחות שלי לאורך הדרך, ומדברים שככה למדתי גם מחוץ לניסיון, כן? מתוך תיאוריה. את כל הדברים האלה בעצם זיקקתי לתוך התוכנית. אני רוצה שתבינו כמה זה משנה חיים. תבינו שזה ההבדל אם אתם תסחבו עם רכב טרנטה ותשברו את הראש ביום שהוא יתפגר, מה אתם עושים ואיך אתם עוברים בעצם לרכב החדש שלכם, או שאתם תוכלו להחליף רכב כל 5 שנים, 3 שנים או משהו כזה, כל אחד לפי ההחלטה שלו. זה ההבדל בין האם אתם תרגישו מצפון בכל פעם שאתם תצטרכו להחליף ריהוט, ספה שנשברה, או שיהיה לכם את הכסף הזה בצד. אני שוב אספר דוגמה מהחיים שלי. מאז שנכנסתי בעצם לתחום, התחלתי לפתוח דבר שאני קורא לו קרן בלטם לכל מיני תקלות. יש לי בריכת דגים בגינה, והתקלקלה לי המשאבה של הבריכה, סיפור של כמה מאות שקלים, בסדר? אז מי שנמצא במינוס, הסיפור הזה זה יקר עבורו, אבל מי ששם כל חודש בצד קצת כסף לטובת כל מיני בלת"מים כאלה, אז וואלה, בשיא הקלות קניתי משאבה חדשה, משכתי מהבלת"ם, ובעצם אין לי מצפון על הדבר הזה. זה ההבדל אם אתם תרשו לעצמכם חופשה מפנקת בארץ או בחו"ל, או שאתם תסתפקו באיזה לינת אוהלים בשטח בקיץ, בחופש הגדול. ממש ממש הדברים האלה משנים חיים. אנחנו מדברים פה על קבוצה מצומצמת של 7 משפחות, ליווי אישי שלי, כולל יישום בפועל, אוקיי, קהילה שיוצרת מחויבות. אתם יודעים מה? דפנה, את פה איתנו? שומעת? כן, כן. יש פה את דפנה, דפנה בוגרת של הסדנה הזאתי, של המחזור הראשון שהסתיים ממש לאחרונה, וככה ביקשתי ממנה לשתף מעצמה. אז דפנה, כן. אנחנו, היא תכף היא אוי, תעלה ותגיב לנו. כן. לא, אני לא לגמרי אוקיי, יודעת מה תכף להגיד. דפנה ככה תעלה. בסדר, זה אה, שילוב של מפגשי נכון. למידה קבוצתיים ומפגשי עבודה אישיים. הרעיון הוא בעצם שחלק מהחומר זה מידע שצריך ללמוד אותו, אוקיי? ואת זה אפשר לעשות עם קבוצה ביחד. אני ראיתי מניסיון שהקבוצה, לא רק שהיא בעצם מייעלת את הזמנים, אלא היא גם יוצרת מסגרת שמחייבת זמנים קבועים, קהילה, התקדמות, ככה שיתופי שיח, דברים שבעצם יכולים לעזור לכם להתקדם. אז יש לנו בעצם ליווי של קבוצה לתכני הלמידה, ומפגשי עבודה אישיים לכל משפחה על המספרים של הדברים שאתם לא רוצים בעצם לחשוף ולפתוח החוצה. אותם אנחנו עושים במפגשים של 1 על 1, באופן בעצם דיסקרטי לחלוטין. אוקיי, אז שי, לכל מי שמרגיש שהוא שורף כסף שי, בלי לדעת על מה, לכל מי שלא נרדם בלילה בגלל מחשבות על המינוס, לכל מי שרוצה כלים והכוונה לשליטה בכסף שלו, מי שלא יודע איפה נכון לחסוך, כמה נכון לחסוך, כדי להגשים את המטרות שלו, בסדר? שאין לו תוכנית עבודה ברורה לדברים האלה. קיצור, כל מה שכתוב פה לכל האנשים האלה, בשביל זה בעצם בדיוק נועדה הסדנה הזאת, בסדר? סדנה שנבנתה מתוך מאות משפחות שליוויתי במשך 5 שנים, אלפי אתגרים שפגשתי. מתוך כל המקרים האלה מיציתי את הדברים הכי תכלס. אני מאוד מאוד אוהב לדבר תכלס. אוקיי, טלס, דפנה, אז אני מבין אחרי ששומעים אותך. המיקרופון שלך. הגענו לשי לשמוע קצת איך לצאת קצת נבדוק פה את מהמרדף סגלתה. אחרי המינוס, אחרי הזנב שלנו.
ואנחנו מאוד מאוד מרוצים. אנחנו עכשיו רק סיימנו את התהליך, זה לא שאנחנו עכשיו עשירים מאוד, אבל אנחנו מרגישים קצת יותר יציבות, יותר כיוון למחשבה, יותר, מה רוצה לעזור לי? אה, לא יודעת, אני מבחינתי, עצם זה שפתאום הוא הושיב אותנו לחשוב מה החלומות שלנו, לא כל הזמן להתגלגל עם עצמנו בחיים שלנו וזהו, אלא באמת לחשוב, לעצור רגע, מה אנחנו צריכים, למה אנחנו בכלל אוספים את הכסף, למה אנחנו צריכים, פתאום אנחנו חושבים על הילדים שלנו שיופי, הם יתחתנו עוד רגע וצריך באמת כסף בשביל זה, לא רק בחלומות, אלא באמת שיהיה לזה. זה פתאום גורם לעצור, ואוקיי, אז אנחנו באמת צריכים לא רק להתגלגל עם המינוס שלנו, אלא גם הלאה. ולא יודעת, הוא נותן כל מיני כלים איך לעשות את זה. הוא גם קצת משגע, אבל בצורה הכי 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 טובה שיש בזה. כאילו, לא משגע שאתה אומר, די, אין לי כבר כוח לענות לו לטלפון או משהו כזה, אלא באמת, בואו נקבע פגישה ונעשה את זה ביחד, נראה את מה התקציבים שלכם, מה העניינים שלכם ואיך אנחנו ממשיכים הלאה. ממליצים בחום, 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 ממש. אבל שמעתי בדיוק כשסיימת, אז תודה רבה. אה, אוקיי, ממש ממש סדנה פרקטית, אני מניח שגם דפנה אמרה את זה, למרות שלא שמעתי. ולפני שככה נעבור להצגה של זה, אני רוצה שתשאלו את עצמכם, אוקיי? למה בכל מקום עבודה מנהלים מרוויחים יותר מהעובדים? בסדר? נשמע טריוויאלי, נשמע לכולנו מובן מאליו, אבל בעצם למה זה? אוקיי, אז כותבים לי פה כי הם מגיעים עם יותר ניסיון, כי יש להם אחריות. אה, זה נכון. אני חייב לומר שכשאני עבדתי בקצת, אז בעל המפעל זה לא עניין אותו. כמה ניסיון יש וכמה אחריות. אחריות אולי קצת כן, אבל בעיקר, אבל בתכלס כאילו, הוא יכול להעדיף מנהל צעיר עם פחות ניסיון, ולא מנהל ותיק יותר עם יותר ניסיון. בסדר? למה? יש שם איזה משהו אחר שמעניין אותו והוא משמעותי יותר מאשר הניסיון. אוקיי, נכון, תוצאות כמובן, בסדר, תוצאות הן יותר משמעותיות מהניסיון. בואו ככה נקצר מפאת קוצר הזמן, אוקיי? את בעל המפעל, בעל החברה, מעניין את שורת הרווח. זה הדבר היחיד בסוף שמעניין אותו, כמה תוצאות הוא מקבל, כמה כסף נכנס בעצם למפעל, לחברה, מהמנהל הזה. לא מעניין אותו כמה שנות ותק, לא מעניין אותו כמה ניסיון הוא צבר, לא מעניין אותו אם יש לו תואר ראשון, שני, שלישי או רביעי. זה לא רלוונטי. מה שמעניין אותו זה מה התוצאות שזה מביא למפעל. בסדר? וכל בעל מפעל, וכולנו גם מבינים את זה במודע שלנו, שמנהל מקבל יותר, כי הוא מקבל, כן, פר שעה, הוא מקבל יותר, מרוויח יותר מעובד, כי מנהל מביא למפעל יותר תוצאות מעובד. במילים אחרות, אם אתם מרגישים שאתם עובדים קשה מדי ולא מפיקים את התפוקה שאתם רוצים, הפתרון הוא לא לעבוד יותר קשה, זה לא בעצם להביא עוד עובד, הפתרון הוא דווקא להפך, אולי להוריד עובד ולהביא מנהל, לעצור רגע אחד, לשאול את עצמכם מה אתם עושים לא נכון, איפה הניהול שלכם לא נכון, איך אתם יכולים לשפר אותו, זה שווה לחברה שלכם, למפעל שלכם בעצם, למשפחה שלכם, הרבה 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 יותר כסף, אז תקדישו את הזמן ותשקיעו את הכסף כדי ללמוד איך לנהל נכון את הכסף שלכם, אל תרוצו לעוד עבודה, זה לא הפתרון. לפעמים כן צריך לעבוד עוד, לפעמים גם המפעל מביא עוד עובדים, אבל קודם כל מתחילים בניהול, בסדר? וזה בדיוק מה שהסדנה הזאת עושה, זה מה שהכווין אותי לכל אורך הדרך, בסדר? איך אנחנו מנהלים נכון את הכסף שלנו, איך אנחנו מכירים את כל האפשרויות, את כל המושגים, את כל המונחים, איך אנחנו מפתחים תודעה ואוריינטציה כלכלית, כדי לעשות את המקסימום מהכסף. אנחנו מדברים פה על 7 מפגשים של כשעה וחצי, של למידה, 2 פגישות אישיות של שעה, סליחה, שלוק מים, אוקיי? 3 חודשים של תהליך, נפגשים כל שבועיים בשעות הערב, ומלווה אותנו תוכנת אקסל, תיקיית דרייב וקבוצת וואטסאפ, וכמובן שיחות טלפון. אני לא יודע אם דפנה אמרה את זה, אבל אני חופר, אני ממש כאילו נודניק וקרצייה. המטרה שלי שאתם תיישמו 2 פגישות אישיות, פגישות עבודה, אבל המון המון שיחות טלפון והמון המון הודעות. יאללה, קדימה, מה קורה, מה אתם עושים, מה הקשיים שלכם, מה האתגרים שלכם. בואו נתקדם, נתקדם, נתקדם. אני רוצה שאתם תצאו מפה עם תוצאות. באמת אני רוצה שהחיים שלכם ישתנו מכאן קדימה.
גיא, אתה שומע? כן. אני רגע רוצה להגיד, עוד פעם, אמרתי על זה שאתה קצת שקרצייה, אבל בצורה הכי טובה שיש לזה. אני יכולה להגיד שהיינו פעם באיזושהי סדנה בסגנון הזה, ושם לא היה את הליווי הזה. אולי היה ליווי, אבל לא היה מישהו שיושב אלינו ומדייק אותנו ואומר לנו לשבת ולעשות את הדברים. ועשינו יחד איתם, וברגע שהם הלכו, אז גם אנחנו הלכנו, וזהו, וכאילו לא נשאר מזה יותר מדי. ואצלך אני כן מרגישה אתה לא מציק הרבה, אתה מציק בצורה טובה. אתה עומד איתנו כדי שאנחנו נעשה את הדברים, ולא אתה תעשה בשבילנו, כדי שזה יהיה, אתה נותן לנו ממש את הכלים להתמודד עם זה הלאה. ובאמת ממליצים עליך. אוקיי, תודה. אז באמת זה אחד הדברים שמובילים אותי פה, זה אני לא עושה בשבילכם, אוקיי? אתם עושים את העבודה, מי שפה עושה את העבודה, אני מנחה, אני מלמד, אני מראה איך, אני מיישם יחד איתכם, אבל חשוב לי שאתם תדעו לעשות את זה, כי עוד שנתיים תיתקלו בסיטואציה אחרת, הנושא שאתם תבינו, שתהיה לכם את ההבנה. איך עושים את זה, אתם תדעו איך להתמודד בעצמכם. אוקיי, מפגש ראשון, תודה דפנה. תודעה והחלומות, אוקיי, זה פעם ראשונה לרוב האנשים שמציבים את החלומות מול העיניים, וכמו שאמרתי, כולנו פה בגלל חלומות, הרבה פעמים זה חלומות שאנחנו אפילו לא יודעים מה אנחנו חולמים, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להשיג אותם, זה ככה נשאר אמורפי באוויר, דברים כמו החלפת רכב, שיפוץ בית, חופשה גדולה, מעבר דירה, אליה ככה הדוגמאות הקלאסיות, עזרה לילדים, וגם דברים כמו טיול גדול בעולם, פונדקאות, ניתוח פלסטי, גם בדברים כאלה נתקלתי. במפגש הזה, בחלק הזה, אנחנו נראה בעצם איך להפוך את החלומות למטרות מדידות, שמהן בהמשך התוכנית אנחנו הולכים לבנות תוכנית עבודה כלכלית. אנחנו ניגע גם בתודעה, אוקיי, בצורת חשיבה נכונה, ניגע בעץ הכלכלי, שזה מודל שפיתחתי, שנותן לנו את הפרספקטיבה, ובסיום המפגש הזה, כל משתתף יגדיר את המטרות שלו ויכניס אותם לקובץ, שאותו קובץ הולך לשמש אותנו בעצם בהמשך התוכנית כבסיס לתוכנית העבודה. אוקיי, תקציב, מפגש שני, חלק מבאס קצת, אני יודע, אבל אם אתם לא מנהלים תקציב, אין לכם מושג כמה אתם מפסידים. אוקיי, נתקלתי בדוגמאות, עשרות דוגמאות, אפילו אולי מאות דוגמאות של אנשים שמפסידים כסף בגלל שהם לא מנהלים תקציב. אז בחלק הזה אנחנו נבנה את התקציב שלכם כמו שאתם הייתם רוצים שהוא ייראה. אנחנו נוציא ונוריד את כל מה שמיותר ולא חשוב וסתם שורף כסף, ומצד שני אנחנו נכניס פנימה את מה שכן חשוב לכם. אנחנו נלמד איך להשתמש נכון בכרטיסי אשראי, איך לצאת ממינוס, והכי חשוב, איך לא להיכנס אליו שוב. אוקיי, זה שלב שבו באמת הרבה משפחות, ואולי גם אתם, אני לא יודע, מגלות כספים שנוזלים להם בין האצבעות, וחוסכות הרבה הרבה מאוד כסף, ומה שמוביל אותי, עוד מוטו שמוביל אותי, אני לא מחפש שאתם תצטמצמו ותתקלבו ותתחילו לוותר על דברים, להפך, אני רוצה שאתם תחתרו קדימה, תגדלו, והמטרה פה היא לגלות כסף שבאמת נשפך על סתם, לא כסף שאתם נהנים ממנו, אלא כספים שאתם זורקים בלי להרגיש אותם. אחרי השיעור הזה יש לנו פגישה אישית עם כל משפחה שבה אנחנו עוברים על התקציב האישי שלכם, ומוודאים שהוא בנוי בצורה מקצועית וטובה, ככה שבעצם אתם תקבלו תחושת שליטה בכסף שלכם, מה שייתן לכם רוגע ושקט נפשי, או כמו שכתבה לי פה דינה לאחרונה, לא סתם רוגע ושקט נפשי, אלא ממש חבל הצלה, בסדר? ממש לקוחה פחות מחודש, אולי קצת יותר מחודש, מאז שהיא שלחה לי את המייל הזה. חבל הצלה, אז לא לכולם זה ממש ככה, זה למי שנמצא במינוס יותר, מי שלא עדיין הוא ירגיש בעצם שקט נפשי ושליטה. מפגש מספר 3, נכסים, אוקיי? לכולנו יש נכסים, כאלה שמייצרים לנו כסף, פנסיות, קרנות השתלמות, חיסכון לכל ילד, נדל"ן, כל הדברים האלה בעצם שמייצרים לנו כסף, ובמפגש הזה אנחנו נלמד איך למצוא את כל הנכסים שלנו, איך לקרוא אותם, איך להבין את הניירת הזאת שאנחנו פותחים, ואיך אנחנו יכולים להשפיע עליהם ולהכפיל את הפנסיה שלנו דרמטית. פה כתבתי להכפיל, לפעמים זה אפילו לשלש, לפעמים זה גם לא להכפיל, הכל תלוי בעצם בגיל שלכם. ואני לא מבטיח, אבל יש משפחות שמגלות בשלב הזה עשרות אלפי שקלים שלא ידעו על קיומם, אני עוד רגע אתן דוגמה לזה, ומצד שני נתקלתי בלקוחות שכמו שאני סיפרתי על טעויות שעשיתי, אז גם פה לקוחות שעושים טעויות, שמפסידים להם אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, אפילו מאות אלפי שקלים, ממש עד לרמה של להרוס את הפנסיה. הרבה פעמים זה קורה אצל עצמאים, אבל לא רק. לאחרונה נתקלתי במישהו שפיטרו אותו קצת לפני הפנסיה, ליתר דיוק הוא רצה ותכנן להמשיך להישאר לעבוד אחרי הפנסיה, אמרו לו לא,
ואז הסתבר לו שבעצם לאורך כל השנים הפקידו לו פנסיה, ובעצם יש לו פנסיה הרבה פחות ממה שהיה צריך לקבל. יש שם שאלות על החוקיות של זה, לא משנה, לא ניכנס לזה כרגע. בכל מקרה, אני לא רוצה שזה יקרה לכם, אני רוצה שאתם תהיו מודעים ותעקבו. והנה, כמו שאמרתי, דוגמה מלקוחה שלי, אוקיי? לקוחה שמגלה 25,000 שקל שנחסך עבורה באיזשהו פיקדון, ווואלה, זה מגניב וזה מפתיע וזה כיף לגלות את זה, אבל אני רואה פה משהו אחר, אני רואה פה לקוחה שלא שמה לב לאורך כמעט 30 שנה שיש לה את הכסף הזה, ולכן הכסף הזה שילם דמי ניהול מאוד גבוהים, ולא היה מושקע בצורה נכונה, והפסיד הרבה מאוד מאוד, הרבה מאוד כסף, ובעיניים שלי, היא מצאה 25,000 שקל, אני ראיתי פה פוטנציאל ל50,000 שפשוט הלכו לפח. יכול להיות שהייתה יכולה להכפיל את הכסף הזה, אבל היא פשוט לא ידעה ממנו, היא לא ידעה על קיומו, היא לא ניהלה אותו נכון, ואני לא רוצה שהדבר הזה יקרה לכם, שלא תעשו טעויות, לא תמחקו כספים, וגם חשוב לי שתדעו על כל כסף שיש לכם ואיך להפיק ממנו את המקסימום. מפגש 4, שוק ההון, אוקיי? איפה אפשר לייצר תשואות של 5% ואפילו יותר על הכסף שלכם? שוק ההון הזה זה אחד המושגים הכי מפחידים שיש, אבל א', כולנו שם, כל הפנסיות שלנו נמצאות שם, קרנות השתלמות, קופות גמל, הכל נמצא שם, וב', הוא מפחיד אותנו כי הוא זר ומוזר. אחד הדברים הכי מפחידים זה דברים שאנחנו לא מכירים, ברגע שעושים משהו פעם אחת, אז הפעם השנייה הרבה הרבה יותר קלה, כי זה פחות מפחיד אותנו. במפגש הזה אנחנו מייצרים היכרות עם השוק הזה, מורידים את מפלס הפחד, מבינים שזה כיף, בואו, למי זה לא כיף? לייצר כסף ולהכפיל את הכסף שלו בלחיצת כפתור. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נלמד פה בסדנה, ולא צריך לדעת הרבה, להיות איש מקצוע ממש בתחום כדי לעשות את זה, כדי להכפיל את הכסף שלנו. זה שבוע 4, שבוע 5, נדל"ן, אוקיי? למרות הדחף הישראלי, לא לכולם זה נכון לקנות ולא לכולם זה מתאים לקנות דירה. מודה על האמת, גם פה אני עשיתי מה שנקרא טעות, וקניתי דירה, אני גר היום בבית בבעלותי. יש מצב טוב שאם הייתי יודע לפני שקניתי את מה שאני יודע היום, לא הייתי קונה, ולכן אני רוצה, חשוב לי שהיום כל מי שעוד לא קנה דירה ידע את זה. אבל גם אני אומר, זה לא רק שיקול כלכלי, היום אני בבית משלי ובכל זאת אני לא מוכר אותו, כי זה לא רק שיקול כלכלי, אבל פה אנחנו נבין בעצם את השיקולים, את הכיוונים, האם עדיפה דירה למגורים או דירה להשקעה, איך אנחנו יכולים לחסוך מאות אלפי שקלים בעזרת תכנון נכון של מס, איך להשתמש במשכנתא בצורה נכונה, איפה אפשר להשקיע בנדל"ן בסכומים נמוכים של 100,000 שקל ומעלה, איך אפשר להשקיע בנדל"ן בלי לקנות דירה, כל הדברים האלה. נדל"ן בארץ כמובן בעיקר, ניגע פה גם קצת בנדל"ן חו"ל, אבל האוריינטציה שלי והמיקוד הוא בארץ. מפגש שישי, כלים מתקדמים, אוקיי? איך אנחנו יכולים לייצר כסף מכסף של אחרים באופן חוקי כמובן, אוקיי? ואיך למרות הסיכון שיש לנו בעולם ההשקעות, אנחנו יכולים לישון טוב בלילה, למרות שהכסף שלנו ככה, בידיעה שהכסף שלנו מושקע. אם עד פה אנחנו למדנו ידע בסיסי יותר, אז פה אנחנו בעצם לומדים יותר כלים מתקדמים, כאלה עם סיכון יותר גבוה, אבל גם מאפשרים לנו סיכוי יותר גבוה. פה אנחנו נבין איך יש אנשים שעושים בעצם כסף מהאוויר, מה שנקרא, בעוד כאלה שרצים כל הזמן כדי לגמור את החודש. פיזור, מינוף, מס קלטה, פיזור הנכונה, היתרונות בנדל"ן, היתרונות בשוק ההון וכדומה. מפגש 7, אוקיי? הלב, הפסגה, הפיניש והפיינל של התוכנית הזאת, אוקיי? תוכנית כלכלית מותאמת אישית לכל אחד ואחד מהמשתתפים. אתם תצאו מפה עם תוכנית עתידית למשפחה שלכם, כמו שדפנה סיפרה, לשנים קדימה, עם הידיעה איפה אתם תהיו בעוד 5, 10, 20 שנה, עם הידיעה איך אפשר לשנות אם קורים שינויים בחיים, ויקרו שינויים בחיים, איך ניגשים לתוכנית, איך מסתכלים עליה, איך משנים אותה, ישים, פרקטי, עם מספרים מול העיניים, עם התאמה אישית אליכם, אוקיי? וזו תוכנית שתחסוך ותייצר לכם מאות אלפי שקלים לאורך החיים, ככה שההשקעה שלכם בסדנה, אתם הולכים להחדיר אותה פי מאות. מקובל להגיד שההשקעה, ההחלטה הכלכלית הכי גדולה היא רכישת דירה, אחרים אומרים שההחלטה הכלכלית הכי גדולה היא פנסיה. אני אומר שההחלטה הכלכלית הכי גדולה היא לעשות תכנון עתידי. למה? כי גם הפנסיה וגם הרכישת דירה נמצאים בתוך הדבר הזה, ופה כמובן גם כן יש לנו פגישה אישית, לבנות יחד איתכם, לעבור על תוכנית העבודה שלכם, לראות שהיא מותאמת לכם בצורה טובה ובריאה. לפני שאני עובר לבונוסים, אני לוקח לי עוד כוס מים, אתם יכולים לקרוא אותם, אני אשים לכם על המסך.
אוקיי, בתוך התוכנית הזאת כבונוסים אתם מקבלים בעצם את הקורס הדיגיטלי, פשוט לצאת מהמינוס, קורס שמותאם גם לעצמאים, מתומצת, 15 מקומות שאתם תראו שנוזל לכם כסף בין האצבעות, ותוכלו לחסוך מאות שקלים בחודש, וכמו שאמרתי, בלי לרדת ברמת החיים. אני לא מחפש שתתקלבו ותוותרו על דברים, אבל אני רוצה שאתם תחסכו את המאות שקלים האלה, בלי לרדת ברמת החיים. קורס בשווי 197 שקלים, שאתם מקבלים אותו במתנה. פגישה עם סוכן פנסיה ומתכנן פרישה, כל מה שצריך לדעת על הפנסיה כדי לייצר שקט נפשי ועתיד בטוח. גם פה אתם הולכים בעצם לעשות סדר אולי בפעם הראשונה בפנסיה שלכם. שווי של הפגישה הזאת היא 450 שקל ומקבלים אותה בעצם במתנה עם התוכנית. קורס דיגיטלי, כלים פרקטיים להשקעה בנדל"ן. סיפרתי שהגעתי מהתחום הזה, שעה וחצי של פרקטיקה אדירה לכל מי שרוצה היה להשקיע בנדל"ן, וזה לא מונח שלי, זה ביטוי שכתב לי אה, אחד הרוכשים של הקורס הזה כפידבק. אוקיי, אנחנו נלמד שם איך בונים תוכנית השקעה, איך קוראים תב"ע, איך מנתחים מחיר שוק, הכל מתוך הניסיון והדברים שלמדתי, וגם זה בעצם במתנה. כל מי שמתעניין בהשקעה בנדל"ן, גם אם אתם יודעים מה, גם אם הוא לא לוקח את הסדנה, כדאי לו לרכוש את הקורס הזה, זה ילמד אותו איך ללכת ולהשקיע בנדל"ן בעצמו. שווי של 400 שקלים, 397, ופגישת בקרה, פגישת בונוס בעוד 3 חודשים. המטרה שלי שתיישמו, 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 ולכן עם כל משפחה שתשתתף בתוכנית, אני הולך לעבור 3 חודשים אחרי התוכנית, לראות שבאמת היא יישמה את הכל, שהיא עשתה את הדברים כמו שצריך, לא רק תיאוריה, אלא גם מעשה. כל האתגרים שנתקלתם בהם, אנחנו נעבור עליהם ונפתור אותם, ממש כדי ששום דבר לא יתמסמס, והשווי של הפגישה הזאת היא גם כן 450 שקלים. את כל זה בעצם אתם מקבלים במתנה, שההשקעה שלכם בתוכנית היא ככה. שוב, 7 פגישות של שעה וחצי, 10.5 שעות, 2 פגישות אישיות, זה עוד שעתיים, 2 פגישות בונוס, אחת איתי, אחת עם סוכן הפנסיה, זה עוד שעתיים, סך הכל 14.5 שעות, קבוצת וואטסאפ, תיקיית דרייב, תוכנת אקסל שמלווה, וכל הסיפור הזה, המחיר המלא שלו, 3,997, והמחיר שלכם, מי שנמצא פה בעצם בשידור הזה, 2,997 למחזור הקרוב, שיצא בעזרת השם במהלך החודש הזה. אולי תחילת ספטמבר, עדיין לא סגור בעצם, אבל המטרה שלו לצאת לתחילת שנת הלימודים. אגב, הזמן הכי טוב לבנות תקציב ולתכנן בעצם את השנה שלכם קדימה, זה לא סביב ינואר, אלא עכשיו לפני תחילת שנת הלימודים. זה הזמן שבו אנחנו עושים הכי הרבה שינויים, עוברים דירה, עוברים בתי ספר, דברים כאלה. זה הזמן הנכון בעצם להתארגן כלכלית, גם לקראת החופש של השנה הבאה וכדומה. מהירי החלטה, אוקיי? 2,497 שקלים בלבד. מה זה מהירי החלטה? זה כאלה שממש יסגרו בימים הראשונים, ישאירו לי פה טלפון, אני אחזור אליכם ממש היום, מחר. מתחייב בעצם שמהרגע שאני חוזר אליכם, יש לכם יומיים לקבל את ההחלטה. מי שיקבל אותה תוך יומיים ב-2,497 שקלים, מי שלא זה 2,997. עד 10 תשלומים זה יוצא פחות מ-250 שקל בחודש. ומילואימניקים, אם יש פה מילואימניקים, מוזמנים להרים יד. יש החזר בעצם לחיילי מילואים של 1,500 שקל, שאתם יכולים בעצם לקבל מקרן הסיוע, ככה שבעצם מוריד לכם את המחיר פה עוד יותר, ויעלה לכם סך הכל 1,000 שקל בלבד. ולסיום, הבטחתי לכם, כל מי שרוצה להתייעץ לגבי החיסכון לכל ילד שלו, או לבדוק התאמה לתוכנית, שישאיר את הטלפון שלו כאן ב-Q&A, יכתוב לי אותו, ואני אחזור אליו. בסדר, שימו לב, כל יום שאתם לא לוקחים את הסדנה הזאת, אתם מפסידים כסף. כל מי שלא מנהל תקציב, אמרתי, נוזל לו כסף בין האצבעות, הוא מפסיד שם כסף. כל יום שאתם במינוס, מי שפה נמצא במינוס, אוקיי? המינוס זאת ההלוואה הכי יקרה לתקופת זמן לא מוגבלת. כל יום שאתם נמצאים בתוך זה, עולה לכם כסף. תבואו, קחו את התוכנית הזאת, תבינו איך לפתור את המינוס, יחסוך לכם מלא כסף. כל יום שהנכסים שלכם לא עובדים, אוקיי? כמו הדוגמה שהבאתי של אותה כמעט פנסיונרית שגילתה 25,000 שקל, אוקיי? כל יום שהנכסים שלכם לא עובדים עבורכם בצורה מקסימלית, אתם מפסידים כסף. בסדר, כל הדברים האלה אני לא רוצה שיקרו לכם. כל הדברים האלה אנחנו בעצם נלמד בתוכנית איך לפתור אותם ואיך ליישם אותם. אז יאללה, אני אקח שלוק מים ואתם מוזמנים לכתוב פה ולשאול שאלות. אוקיי, שואלים אותי פה על אופציה לליווי אישי. אז כן, יש אופציה כזאת לליווי אישי. התוכן והעקרונות הם אותם עקרונות, אותם דברים, רק בעבודה אישית אחד על אחד ולא דרך קבוצה. רק מה זה מייקר את המחיר? סיפור כזה יעלה לכם 5,000 שקל. ובאמת אני אומר, מכל הלב,
אני ממליץ על הקבוצה לא רק בגלל המחיר, אלא גם בגלל המסגרת, היצירת מחויבות. מניסיוני, ברגע שעובדים באופן אישי, פתאום דוחים, פתאום שכחנו, פתאום לא הספקנו, מיליון תירוצים, פחות עובד. עוד שאלה טובה, האם זה מתאים רק לאחד מבני הזוג? אז כמעט תמיד יש בן זוג אחד שהוא יותר על זה ויותר מחובר ויותר דוחף, ואחד שהוא פסיבי יותר. זה בהחלט יכול להתאים אפילו במקרים שרק אחד מבני הזוג משתתף, גם כאלה יש לי, והשני בכלל לא נוכח, אבל זה בתנאי שהשני לא תוקע מקלות בגלגלים ולא מתנגד באופן אקטיבי. אם הוא ככה זורם איתכם אז זה שייך, אבל אם יש פה ראש בראש בין בני הזוג, אז לא כדאי. עוד שאלות? כן, אני יודע, חופש גדול עכשיו, וזה קשה, וזה לא הזמן, ואחרי זה זה החגים וכאלה, אז זה בנוי בצורה של פעם בשבועיים. אנחנו נתחיל לקראת ספטמבר כבר, לקראת תחילת שנת הלימודים, בדוק ככה שזה נופל בין החגים. אז נכון שזה תמיד יהיה עמוס עם החגים, אבל המפגשים שלנו עצמם לא ייפלו על החגים, אנחנו נבנה את זה ככה. וכן, הזמן הכי טוב לנטוע עץ היה לפני 20 שנה, הזמן השני הכי טוב זה עכשיו. אז אנחנו לא מוכרים על חלב שנשפך, אבל הזמן הכי טוב לתכנן את התקציב שלכם ולהפסיק לזרוק כסף לפח ולאבד כסף על דברים מיותרים, זה עכשיו. כמה שיותר מוקדם זה יותר טוב. והאמת שגם דווקא עכשיו, ואמרתי את זה קודם, תחילת שנת הלימודים זה הזמן הכי טוב לבנות בעצם את התוכנית הכלכלית שלנו לשנה הבאה, כמה אנחנו מוציאים על חוגים, כמה על בית ספר, כמה כסף אנחנו עושים לטובת חופשות. זה הזמן שבו כל הדברים האלה משתנים. ספטמבר הבא זה שוב ישתנה, הילדים יעברו בית ספר, אולי נעבור דירה, כל הדברים האלה בעצם משתנים. עכשיו זה הזמן הנכון לקבל את ההחלטות לקראת השנה הבאה. וכן, זה מתאים גם לעצמאים בהחלט. אתם יודעים מה, יש פה אפילו אוריינטציה לא קטנה לעצמאים, אוריינטציה לכיוון של הגדלת הכנסות, משהו שעצמאים ככה יותר מכירים ומתחברים אליו. אז אחלה שאלות, ואם יש פה עוד שאלות, מוזמנים בשמחה לשאול.